השבוע תתחיל לפעול ממשלה חדשה בישראל. ממשלה של בראשה יעמוד אהוד אולמרט, ממשלת הקדימה והעבודה, שבמרכזה תוכנית מדינית חדשה ישנה, תוכנית ההתכנסות. אני אומר חדשה ישנה, מפני שלא כל כך ברור לי ולרבים מה ההבדל בדיוק בין התנתקות ובין התכנסות. יש באמת הבדל סימנטי מסוים, התנתקות זה אתה עוזב מישהו, התכנסות, אתה יותר בתוך עצמך. אולי יש איזה משמעות להבדלים האלה, אני לא מוצא בכך משהו מיוחד. מה שחשוב זה שהממשלה הזאת תפעל כנראה באופן חד צדדי. זאת אומרת, מה שעומד במרכז העניינים הוא שהמדיניות הישראלית תהיה מדיניות חד צדדית. אם תעשה מה שטוב לישראל. מהצד הפלסטיני יש על כך תרעומת רבה. הממשלה הפלסטינית מקרטעת. היא לא שילמה עדיין משכורות כבר עכשיו של חודשיים. מדובר ב-150 אלף איש, מדובר במאות אלפים, כיוון שרוב הציבור הפלסטיני נשען על הכנסות שמקבלים כמשכורות. זה לא ממשלה שמייצר, זה לא כלכלה שיש בה איזה משהו יצרני, אם אפשר להשתמש במונחי העבר, אלא זה ממשלה שנשענת כמעט על, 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 על בקשות תמיכה, על, על נדבות שנותנים לה, על תרומות שנותנים לה. והתרומות האלה לא מגיעות. לא מגיעות לא מפני שלא תורמים. תורמים, נמצאו תורמים, תורמים, בעיקר במדינות ערב, ומעוד כמה גופים. אבל כל התרומות האלה נמצאות עכשיו, סכום שמתקרב ל-100 מיליון דולר, נמצא בקופה של הליגה הערבית בקהיר, והבנקים, הבנקים הערבים והבנקים הפלסטינים, מפחדים להעביר את זה לממשלה הפלסטינית, לממשלת החמאס, מפני שארצות הברית איימה עליהם בסנקציות. אם תעבירו את הכספים, אנחנו נתק אתכם את הקשרים, וכמובן אף בנק לא מוכן להסתכן בזה שארצות הברית תחרים אותו. אז הכספים מונחים בקהיר, עובדי המדינה, 150-160 אלף פלסטינים בשטחים לא מקבלים משכורות, והמצב שם מידרדר. אבל הוא מידרדר בכיוון מאוד מאוד מסוים. הוא לא מידרדר בכיוון של מרירות כלפי החמאס. להפך, התמיכה בחמאס גוברת, והאנשים מבינים שהמשכורות לא מגיעות לא בגלל החמאס, אלא לא מגיעות בגלל שהמדינות מחרימות את הממשלה שהם בחרו. מי שהם עובדי המדינה, מי שרוב האנשים שמקבלים את המשכורות האלה, אנשי הפתח. ככה שהם, המהירות שלהם לא מכוונת נגד החמאס, אלא מכוונת נגד הנהגתם שלהם, נגד הנהגה של הפתח, נגד הנשיא, היושב ראש הפלסטיני אבו מאזן. המהומה עם כך שמה גדולה, והמאבק בין הפתח מצד אחד, בין הנשיא מחמוד עבאס, אבו מאזן מצד אחד, וממשלת החמאס, הנייה מצד שני, הולכים וגוברים. איך זה יסתיים העניין הזה? אני מעריך שבסוף יקבלו את המשכורת, את הכסף. יקבלו את השכר. אני גם ראיתי שההתפטרות של ג'יימס וולפנזון, שהוא שליח הקוורטט, אמריקאי, שאין לחשוד בו, שהוא נוטה יותר לצד החמאס או משהו כזה, הוא בעצמו התפטר, כי הוא אמר, אין טעם להמשיך ככה. שהכל נראה כמבוי סתום. אז אני מאמין אם כך שהכסף יגיע בסופו של דבר. הוא יגיע, אבל זה לא ישנה הרבה. בחודש הבא תחזור אותה תמונה, יחזרו עוד פעם הבקשות, הנדבות, התלונות על זה שיש מתקרב רעב בשטחים, שאי אפשר ככה להמשיך, וזה יחזור חלילה כמה וכמה פעמים, עד שימצא איזה מוצא. איזה מוצא יכול להיות? כבר נאמר בעבר, אולי זה חלוקה בין החמאס, ובין הפתח, אבל ללא ספק, אני חושב ככה, שחייב להיות איזה שיתוף פעולה בין ממשלת ישראל ובין הרשות הפלסטינית. החרם הזה, החרם על ממשלת החמאס, בסך הכל יכול להתפוצץ לנו בפנים, כי חרם כזה לא מוביל לשום דבר, לא מוביל להתמטטות, מוביל שם לאנרכיה, מוביל שם למלחמת כל וחול, וככל שיש שם מצב של מהומות ואנרכיה והפקרות, זה קרקע נוח לעלייה של גופים כמו קיידה וכל מיני טרוריסטים למיניהם שעוד יגבירו את ההתקפות על ישראל. צריך להודות שעכשיו יש לנו שקט יחסי. אפילו ירי הקסאם נחלש קצת בימים האחרונים. פיגועים ירדו לרמה נמוכה מאוד. חלק, אולי העיקר, זה בגלל הפעולות הישראליות. אבל חלק חשוב זה גם בגלל שאין אצלם את המוטיבציה לעשות את הדברים ואין את הקרקע הנכונה. החמאס נמצא בהפסקת אש. הרשות אבו מאזן גם כן מנסה לעשות משהו כדי להגביל, כדי להפסיק את הפיגועים. כך שאנחנו באיזו תקופת רגיעה מסוימת. וכדאי לנצל אותה.
כדאי להתחיל מסע ומתן לפחות עם אבו מאזן, ובשלב מאוחר יותר הוא כבר ידאג מה לעשות עם החמאס, ואפשר וצריך למצוא איזה דרך, איזה מסלול שיוביל למסע ומתן ישראל פלסטיני. כי חד צדדיות אין בה הרבה, יש בה אולי לטווח קצר לפינוי של כמה התנחלויות, אבל בטווח החוק אין ברירה, מוכרחים להגיע להסכם. תודה.